במקום הראשון, עם השיר תחזרי, שרק אחרי שזכיתי בעצם, תודה, רק אחרי שזכיתי בעצם, אמרתי שאני ודודו מתנה, כתבנו את השיר הזה בעצם לזכרה של תאיר עדה. והסיפור הזה נגע לנו ללב, ויצא לי גם להזמין את אמא של תאיר עדה שנמצאת כאן איתנו. ואני רוצה להקדיש לכם את השיר הזה. אני יכול לקחת את הפרחים שלי אם אתה רוצה. עשו לה טובה.